אוף, אבא! למה רק אנחנו לא הולכים לג'ימבו קפוץ? ג'ימבו קפוץ, ג'ימבו קפוץ, הילדים נהנים, קופצים על כדורים ומצטלמים עם תוכי. יפה. מאוד. אבל אנחנו מהבינלאומי, חשבון להשקעות בלבד. מה, זה לא מוכן? מוכן, לא. השקעות. אוף, אבא! למה רק לנו אין חשבון להשקעות בלבד? השקעות בלבד, השקעות בלבד, המשקיעים בהשקעות קופצים על השקעות ולא מצטלמים עם תוכי. כאילו, למה שהם יצטלמו עם תוכי? הבינלאומי. חדש, לא משנה באיזה בנק אתה, בוא לנהל את השקעותיך אצל המומחים שלנו. חשבון להשקעות בלבד בבינלאומי. חשבון מיוחד שלא מחייב אותך לעבור בנק או להעביר משכורת. לפרטים כוכבית 3424. מה זאת אומרת ילדותי? בנקאות יצירתית, הבינלאומי.